Das ist ja Gold. Ja, das ist viel. לא, לא נכנס, לא נכנס. הוא עולה. בוא, תביא, בוא נעלה, תשמע מה לא נכנס. תביא את הבמה, אתה רבה כבר. תביא לי, אבל אני צריך לתת עם זה. מה, אני יש לך מה? תביא, תעלה, יאללה. אני רואה אותה. תעלה, תעשו רק לא. תעלה, למה אחת אנחנו לא נתפוס אותך.